התקיפות הישראליות בעזה נמשך בלילה וגם ביום. מהאוויר, מהים ומהיבשה הותקפו בתי מפקדים בחמאס, משגרי רקטות ועמדות שיגור תת-קרקעיות. אזרחים נמלטים מאזורי התקיפות. שאתי שם, מה לשבת? במחנה הפליטים שאתי, שהחוף ימה של העיר עזה, הותקף ביתו של בכיר בחמאס. בתקיפה הזאת, לפי מקורות רפואיים בעזה, נהרגו יותר מעשרה בני אדם, ובהם שמונה ילדים, משתי משפחות, אבו חאתם ואל-חדידי, ושתי נשים. חמאס הודיע כי שיגור הרקטות לאזור המרכז אחר הצהריים, ותגובתו על מותם. עניין המתים בעזה מאז תחילת המבצע, לפי משרד הבריאות הפלסטיני, הוא 139, ובהם 39 ילדים ו-22 נשים. חמאס לא פרסם עד כה רשימה מלאה של הרוגיו. וגם היום נמשך מיטוט המגדלים מהפצצות אחרי התראה ליושביהם. זהו מגדל אל-ג'לאם ששימש כלי תקשורת כמו אל-ג'זירה וסוכנות הידיעות AP. ובמבט כללי, המצב ההומניטרי ברחבי הרצועה מחריף, מלבד מבנים וכבישים שנהרסו, גם אספקת החשמל פחתה לארבע שעות ביממה, לאחר שרשת החשמל נפגעה בתקיפות. ומבין ההריסות בצפון הרצועה, נשמע קול מואזין.